שמחת תורה הוא מה שעם ישראל משמח את התורה. אנחנו משמחים את התורה על ידי זה שאנחנו לוקחים את ספר התורה כשהוא סגור ומסתובבים איתו סביב שולחן הקריאה, קריאת התורה, שם בכל השנה אנחנו קוראים את אותיות התורה, ואנחנו מסתובבים עם הספר תורה, שבעה סיבובים, ומרקדים עם התורה, ושמחים עם התורה בשמחה גדולה ועצומה, וזה נקרא שמחת תורה, זה השמחה של התורה, מה שאנחנו שמחים באותיות התורה, מחזיקים בעץ החיים שבו הוא מסמכין את התורה, אנחנו הרגליים של התורה. למרות שעל התורה כתוב כי היא חוכמתכם ובינתכם, אבל מכל מקום השמחה של שמחת תורה שאנחנו מסמכים את התורה זה דווקא לא על ידי לימוד ועיון, הבנה והשגה, אלא דווקא על ידי ריקודים ברגליים. אנחנו אמנם שמחים עם אותיות התורה, לכן אנחנו מקיפים עם הספר תורה את שולחן הקריאה ששם קוראים את אותיות התורה בכל השנה. ושמחים ביום שאנחנו מסיימים לקרוא את התורה בפרשה האחרונה של חמישה חומשי תורה, פרשת ברכה. אבל עדיין מדובר פה רק על אותיות התורה ולא על הבנה והשגה. שהרי ישנו פסק דין בהלכות תלמוד תורה, אדמור הזקן פרק ג', שגם עם הארץ שלא יודע בכלל מה אותם אותיות שבספר התורה אומרים, מותר לו לעלות לתורה, מותר לו לברך ברכת התורה בשם ומלכות, וזה לא שם שמיים לבטלה חס ושלום. מכאן שאותיות התורה עצמם הם למעלה מהבנה והשגה, ועל זה אנחנו שמחים בשמחת תורה. השמחה באותיות התורה, שהם בחינת הרגליים של התורה. וזה מתבטא בגשמיות אצלנו שאנחנו רוקדים עם התורה ברגליים הגשמיות שלנו. אנחנו מבטאים את הרגליים של התורה, אותיות התורה. ובעצם השמחה הזאת בשמחת תורה היא גילוי של השמחה שהייתה צריכה להיות ביום הכיפורים. שהרי ביום הכיפורים ניתנו הלוחות השניות, לוחות הברית השניות. אבל יום הכיפורים הוא יום של אימת הדין, יום של כפרה ומחילה על העוונות, החטאים והפשעים. לכן השמחה של הלוחות השניות מתגלית דווקא בשמחת תורה. אבל עדיין נשאלת השאלה, מדוע השמחה הגדולה, שמחת תורה, לא הייתה יום למחרת יום הכיפורים? למה חיכו עד שמחת תורה בשביל לקבוע את השמחה הזו? ומעניין שהתורה כולה, חמישה חומשי תורה, בסוף פרשת ברכה, מסתיימת בפסוק, ולכל היד החזקה, ולכל המורה הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל. מה הוא עשה לעיני כל ישראל? מגלה לנו רשי הקדוש, שנשאו ליבו לשבור הלוחות. איזה לוחות? לוחות הברית הראשונות. והוא שבר, משה רבינו, את הלוחות לעיניהם של כל ישראל, שנאמר וישברם לעיניכם, והסכים הדת הקדוש ברוך הוא לדעתו. וזה פסוק שכל כולו שבח למשה רבינו, לכן התורה כולה מסתיימת במעשה שבירת לוחות הברית הראשונות, והסכים הדעת הקדוש ברוך הוא לדעתו, שנאמר אשר שיברת, אישר כוחך ששיברת, בזה מסתיים רשי על החמישה חומשי תורה, בשבירת לוחות הברית הראשונות לעיני כל ישראל. אבל החגיגה שלנו בשמחת תורה הם על לוחות הברית השניות ולא הראשונות. הלוחות הראשונות היו מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא, הלוחות השניות היו מעשה ידיו של משה רבינו. בלוחות הראשונות עם ישראל היו בבחינת צדיקים לפני שהם חטאו בחטא העגל. שאז פסקה זוהמתן, זוהמת הנחש, ואם לא היה חטא העגל, אז היו עם ישראל חיים לנצח. לא היה שליטה למלאך המוות עליהם. ובחטא העגל חזרה זוהמתן. אחרי זה עם ישראל עשו תשובה. הקדוש ברוך הוא מחל וסלח להם, ולכן הם קיבלו גם את לוחות הברית השניות. לכן לוחות הברית השניות הם במדרגת בעלי תשובה.
ואומרים חז"ל בגמרא במסרת נדרים כ"ב עמוד ב', אלמלא לא חטאו ישראל, לא ניתן להם אלא רק 5 חומשי תורה וספר יהושע בלבד. ומשה רבינו הצטער על שבירת לוחות הברית הראשונות, הקדוש ברוך הוא שהסכים לדעתו, ניחם אותו וחיזק את דעתו, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תצטער משה רבינו. בלוחות הראשונות היה בהם רק 10 הדיברות לבד, ובלוחות השניות אני נותן לך גם הלכות, גם מדרשים, גם אגדות, תורה שבעל פה. ועליהם נאמר כפליים לתושייה. דווקא בלוחות הברית השניות עליהם אנחנו שמחים בשמחת תורה. וגם קירון אור פניו של משה רבינו היה דווקא בלוחות הברית השניות ולא בראשונות. כי כללות התורה שלנו זה בשביל לתקן את העולם ולתקן את הנפש הבעמית שלנו. ומה הראיה? כי כאשר המלאכים באו לקטרג מדוע התורה ניתנת לבני אנוש, משה רבינו בעוז ותעצומות ענה להם, וכי יצר הרע יש ביניכם? אז כל עניין התורה הוא לתקן את היצר הרע, את הנפש הבעמית. וזה ניתן לנו בלוחות הברית השניות דווקא. כפליים לתושייה. שתושייה שייך לגאולה האמיתית והשלמה, כפסק דין הרמב״ם שישראל עושים תשובה ומיד הם נגאלים. ועל זה אנחנו עושים שמחת תורה, שמשמחים את התורה, על ידי זה שאנחנו מסבבים אותה סביב שולחן הקריאה, שם אנחנו קוראים את אותיות התורה בכל השנה, אותיות שלמעלה מטעם ודעת, הם שמותיו של הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הרמב״ן, התורה היא כל כולה שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ובזה היא השמחה שאנחנו רוקדים בשמחה גלויה עם הרגליים הגשמיות ובהתלהבות עצומה, שכל אחד ואחת מישראל יש להם אות בספר תורה, וכל אחד ואחד מישראל החיות שלו באה מאותה האות שלו בספר תורה, והוא יכול בכוח למסור את נפשו על התורה, והאות הזאת נותנת לו כוח ועוז ותעצומות לעמוד מול כל מונע ומעכב מעניינים של התורה ומצוות, והאות הזאת גם מגנה עליו. האות הזאת היא הכלי אשר בא ועל ידה מגיע לו הברכה העליונה בכל התורה טוב אשר הוקצב לו בהשפעה מרובה בראש השנה, ביום הכיפורים, שכולנו נחתמנו לחיים טובים, ארוכים ולשלום. ולכן שמחת תורה נקבעה דווקא בחג הזה שנקרא שמיני עצרת, שעצרת הוא מלשון שהוא עוצר וקולט את כל ההשפעות שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו, ואיך אנחנו עוצרים וקולטים אותו? על ידי הריקוד עם הרגליים הגשמיות. אז הוא זמן קליטת האור כי טוב מכל ההמשכות הכלליות שהקדוש ברוך הוא חפץ לברך אותנו בבני חי יומזוני רוויחי למטה מעשרה טפחים, כל הברכות של ראש השנה ויום הכיפורים וחג הסוכות שהוא זמן שמחתנו, בסוף ובסיכום של הכל עושים שמחת תורה שיקלי לכל כל המיני אור טוב והשמחה, ובאותיות התורה שבה כל ישראל שווים, כל העבודה שלנו, כל משך השנה, היא רק הכנה להקפות של שמחת תורה, שאיתם אנחנו בעצם עוצרים וקולטים את כל מה שעבדנו במשך 12 חודשים. ולכן רוקדים אפילו פשוט תי העם, אלו שאפילו לא יודעים לקרוא ולברך ורוקדים בחיות גדולה, ואפילו רוקדים לפעמים גם כאלו שהם רחוקים מקיום התורה והמצוות רחמנא ליצלן לעת עתה. כי בשמחת תורה גם אז הם מתעוררים להתקרב אל התורה, להחזיק בעץ החיים. וזה תכלית עניין התשובה מאהבה. וכאשר אין הבדל בין יהודי אחד לרעהו, אז הוא הכלי הגדול והרחב והאמיתי והנצחי
לקבל את אור הברכה מאת השם. ושמחה בכלל היא הכלי להמשכת כל הטוב, בטוב הנראה והנגלה מלמעלה, והוא המשכת השמחה על כל השנה כולה. כי בעלי תשובה הם בחיל היתיר יותר מצדיקים, כמו שכתוב בזוהר חלק א', כמו שאומרים חז"ל בברכות ל"ד, במקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אין יכולים לעמוד שם. והתשובה היא בשעת החדה וברגע חדה, תכף ומיד, לכן כשכל ישראל ראויים לקבל את הברכה, זה הזמן שכל ישראל הם בבחינת בעלי תשובה. המפתח אל הגאולה, שעם ישראל עושים תשובה ומיד הם נגלים. ואפילו הצדיקים שרוקדים עם התורה בשמחת תורה, הם בדרגה של בעלי תשובה. ולא סתם תשובה, כל ישראל נמצאים באופן של תשובה הילאה, שעניינה של התשובה הילאה היא להתענג על השם עולמך תראה בחייך. וגודל השמחה של שמחת תורה הוא שלום לרחוק, שנעשה קרוב כנגד הבעלי תשובה. השמחה של הקירוב שאחרי הריחוק היא שמחה הרבה יותר גדולה. כמו שאומר בזוהר חלק ג' עמד ב' עמוד א' רבי שמעון בר יוחאי, שבשמיני עצרת ישראל ומלכה בלכודוי, הם ביחד לבד. זה רגע האיחוד, רגע הקליטה. עצרת מלשון לעצור את הכל ולקלוט את הכל. את כל ההמשכות של חודש תשרי, על ידי התשובה מאהבה, מתוך שמחת תשובה הילאה של לוחות אחרונות, שניתנו ביום הכיפורים, והשמחה והגילוי של אותה הנתינה היא בשמחת תורה. וזה השמחה שאנחנו שמחים באותיות התורה, ומקיפים את בימת הקריאה שבה קוראים את התורה במשך כל השנה. אותיות זה מלשון המשכה, אותיות מלשון עתה. כמו שכתוב בישעיה כף א', עת הבוקר, הגיע הבוקר, אות מביאה את הגילוי למטה מטה, עד לעולם שלנו. גילוי שלמעלה מהבנה והשגה מגיע לעולם שלנו. אנוכי השם אלוקיך, אנוכי ראשי תיבות, אנא נפשי כתבית יהבית, א' נ' כף י'. כמו שכתוב במסכת שבת קופה, אני את עצמי כתבתי באותיות הגשמיות דיו על הקלף ונתתי לכם. הקדוש ברוך הוא הכתיב ונתן את עצמותו, אנא, נפשי, בתוך התורה, בתוך האותיות הגשמיות של התורה, וזה בעיקר באותיות התורה. ועל זה אנחנו חוגגים בשמחת תורה, חוגגים עם עצמותו של הקדוש ברוך הוא. והשמחה היא באופן כזה שאנחנו עוצרים את עצמותו של הקדוש ברוך הוא עם א', עצרת תהיה לכם, עוצרים אותה בתוכנו, עם עצמותו של הקדוש ברוך הוא, א', אלופו של עולם נעצר בתוכנו, המשכת העצמות באופן פנימי, בכל אחד מאיתנו עד שישראל נעשים חד עם עצמותו של הקדוש ברוך הוא, שהם שמחים ונמצאים בענווה גדולה, בלי להתחשב במעמדם ומצבם, ורוקדים עם כל אחד בלי הבט על מעמדו ומצבו. וזה הצינור והכלי לברכת השם, כל אחד במצטרך לו, וזה בקליטה של שמיני עצרת, עם ההמשכות שנמשכות לו בכל חודש תשרי, שהוא חודש כללי על כל השנה כולה ועל כל המשך החיים בכלל. ומתוך כך להחליט החלטות טובות בלימוד התורה ובקיום המצוות לגבי השנה הקרובה. כי שמחה פורצת את כל הגדרים ולא מתחשבים עם שום מניעות ועיכובים ומקיימים את החיים שלנו שיהיו חיים שמחים ומוארים בתוקף בלי להתחשב עד כמה העולם מלשון נעלם מספר לנו שהחושך כפול ומכופל. כי אנחנו שמחים באותיות התורה
שהם למעלה מטעם ודעת, והם הצינור והכלי לברכת השם שלמעלה מטעם ודעת, ולמעלה מחשבונות, וזה בכל המצטרך, וזה למטה מטה בעולם שלנו, כל אחד בגשמיות ממש. ובפרט כל אחד בריקודיו ובשמחתו בשמחת תורה, יכוון שהוא הולך לרקוד עם משיח צדקנו, לקבל פני משיח צדקנו בשמחה. שתהיה שנת אורה, שנת ברכה, שנת גילה, שנת דיצה, שנת הוד והדר, שנת ועד טוב, שנת זכויות גדולות, שנת חיים טובים וארוכים, שנת טוב הנראה והנגלה, שנת יעוד טוב, שנת כלכלה בהרחבה, שנת לימוד בהרחבה, שנת ניסים, שנת נפלאות, שנת סייעתא דשמיא, שנת עין, עין נפקיך, עין טובה, שנת פדות, שנת פלאות, שנת צדיק, שנת קדוש עולמים, שנת שמחה, החל משמחת תורה, ושנת תורה תמימה ותמימות בכל העניינים, בכל מכל כל. וכמו שאומרים בשמחת התורה, אחרי קריאת התורה ביום הזה, בוא יבוא צמח בשמחת תורה. והיעבץ כותב בסידור שלו שהמשיח יבוא בזכות השמחה שלנו בשמחת תורה, בבחינת מה שאומרים בפרק התהילים, הגדיל השם לעשות עמנו, למה? כי היינו שמחים. וכמו שאומרים בפסוקים של ההקפות, כי מציון תצא תורה, או דבר השם מירושלים, זו נבואה אודות ימות המשיח. בריקודים בשנה זו באופן מיוחד, צריך להדגיש את עניין הגאולה והמשיח בשמחת תורה. כי זה מה שנמשך על כל השנה כולה. שכל השנה כולה תהיה חדורה עם עניין הגאולה והמשיח, לצפצף על האלם הגדול ששורר בעולם. כי כשנרקוד בשמחת תורה כבר נחיה אז מעין הגאולה האמיתית והשלמה שתתגלה בכל העולם בקרוב ממש. כי לעת עתה ישנו עיכוב מבהיל של הגאולה. אבל על ידי זה שאנחנו חדורים בגאולה ומשיח, אז אנחנו בעצם מוכנים ומכינים את העולם כולו לגאולה האמיתית והשלמה, ומביאים אותנו לשלמות בדרגת העבודה של אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. כל המציאות שלנו הוא משיח, כי השמחה שלנו היא באופן שווה לכל אחד ואחת, כמו שאומרים על הגאולה האמיתית והשלמה בימות המשיח, שלא ילמדו עוד איש את רעהו לאמור דעו את השם, כי כולם ידעו אותי למקטנם ועד גודלם. ולכן רוקדים עם ספר התורה דווקא כפי שהוא מכוסה בכיסוי שלו, מוכתר בכתר תורה, שאז לא שייך ללמוד בו. ודווקא על ידי השמחה והריקודים אנחנו ממשיכים תוספת ברכה והצלחה, והצלחה הכי גדולה בכל העניינים שלנו, במשך כל השנה, שיהיה בבני חי היום זו עיני בריאות איתנה, ובפרט בעניין הכי עיקרי, שתהיה שנת גאולה, גאולה אמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו במהרה וימינו, אמן ממש.